אנחנו כולם כאן יעל בערוץ של חוות תרנגולות. זו החווה הגאונית, תראו כמה אוכל אני כבר יכול. אם הייתי בסורווייבל הייתי מכין אותה בעולם שלי. ואלה המצרכים: 64 סטונבריקס סלאב, סטונבריקס סלאב, לאבה בגט, ביצה של תרנגולות אם אתם רוצים, אבל אתם יכולים גם להשיג את זה בסיד אם בעולם רגיל. שני דיספנסרים, 10 רדסטון, מפסק, 3 גלאס ושתי צ'סטים. אז בואו ניקח את המצרכים וניגש לעבוד. אני בחרתי לעשות את זה פה, כי זה קצת שלא יהיה ממש קרוב. אז דבר ראשון, מה ששמים זה את הצ'סט. סליחה, שכחתי להגיד לכם. צריך הופר אחד. אז שנייה, מה... קודם כל, אני אשים עליי מה שאני צריך. את הצ'ייס אני צריך. זה, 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 זה. עכשיו ניקח הופר אחד. אם אתם לא יודעים איך איך לעשות שההופר יהיה מכוון לתוך הצ'ייס, אתם על שיפט ולוחצים על הצ'סט וזהו. עכשיו אותו דבר של לשים סלאבס, אתם שמים, לוקחים את הדיספנסר אותם בשיפט, שלמים 2 בלמעלה, נשים את את הלאבה בגט, נשים על הצ'סט 1 2. וצריך, כן, רק שני גלאס, טעיתי. נכנסה פה. ככה, אני לא כל כך זוכר. זה, הבנתי. בוא נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כן, 8, 9, 9, 10, נעשה פה, ואז נעשה את המפסק. עכשיו, רק אם אני אזכור לך עשיתי, טעות שלי. להרוס, עוד לא הגענו לחלק הזה. אופס. עוד לא הגענו לחלק הזה, ממש לא. ניקח, אופס. ניקח את הסטון בריקס. לא, את הסטון בריקס. טינג, טינג, טינג. ככה, אם אני לא טועה. עכשיו, טינג. ניקח את ה-10 רדסטון, לא להתבלבל, אני לוקח אחד כי אני קריטיב. טינג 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 טינג. ניקח מפסק, איך קוראים לזה? לבר. ניקח את הלבר, נשים פה. ואם אתם רוצים שני צ'סטים זה ממש פשוט, אתם לוקחים עוד צ'סט, עוד סטון בריק סלאב, טינג, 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 לא פה, ככה, ככה, ואני שם פה, או שאתם יכולים לשים את זה פה, אבל אני עושה פה. וזה לא כל כך, עוד לא סיימנו, יש לנו עוד הרבה קצת, נעשה את זה. טינג, לחסות פה, טינג, נסתכל, 4 בלוקים, כמה זה? 4 בלוקים, גובה של זה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. בתרנגולות, לדעת.
שכחתי שני בלוקים. אז בלוק מעל הדיספנסר אמרנו. שני בלוקים ככה. ככה. סיימנו. או, כן. ו... 1, 2, 3, 4, 5, אז נוריד את זה ל-4. ונעשה פה את המדרגות. אפלם חסם את זה. בואו. סטינג, סטינג. וניקח את זה, אתם מסורווייבל, תחפשו הרבה תרנגולות ותיקחו את הסידס ותביאו אותם לתוך החור הזה בעזרת מדרגות שאנחנו עשינו. ובואו נראה, שמנו את הלבה. חכי, בואו נבדוק אם שמנו את הלבה. כן, שמנו את הלבה. אני צריכות להישרר. מה זה? אוקיי, יש לי בעיה קטנטנה. כן, סליחה. להרוס פה את הבלוק. לקחת רדסטון. סטון ברקס. עכשיו נראה לי זה יעבוד. כן, מהר להעיף את הלבה ותראו. כן, בואו נראה אם האוכל מגיע. כן, האוכל מגיע סוף סוף. ולא לשכוח ללחוץ על הלייק, על הלייק, זה ממש יעזור לי. אם אתם רוצים אני יכול לבנות עוד חוות. אז הנה חווה הגאונית. טוב, מי שאהב בבקשה ללחוץ לייק, זה יעזור לי לעשות עוד סרטונים, אולי נפתח גם עולם עם... להירשם לערוץ. כן, אם אתם רוצים להירשם לערוץ ולבנות איתי עוד דברים, אני אשמח. בסדר, אז אני הייתי יעל מעולם הרדסטון שלי. שאני הולך לבנות בעוד מפעלים ומי שרוצה. טוב, יאללה ביי.